האם המציאות החיצונית שאני תופס היא אובייקטיבית או סובייקטיבית? אחת השאלות שמעסיקות אותנו זה עד כמה מה שקרה לי באמת קרה, או שזאת הייתה התפיסה שלי, ואני אנסה להסביר. בכל מאורע שקורה לנו, אנחנו יכולים לבוא ולספר לחבר או לחברה, לבן או בת הזוג, אל תשאל מה קרה לי היום, קרה לי ככה וככה וככה. האם זה באמת מה שקרה, או שזה הפרשנות שלי? האם אותו אחד בכוונה עקף אותי בתור, או שאני לא שמתי לב, הוא היה בכלל לפניי? האם אותו בוס הוא כל כך מרושע ואכזרי, והורס לי את החיים, ולשני או לשנייה הוא משפר את החיים? או שיש פה איזשהו סדר שאני כרגע לא מבין. עצם זה שאני מכניס סימן שאלה בחיים שלי, לא סימן שאלה מבחינת ספק, אלא סימן שאלה שאומר, אוקיי, זה מה שקרה, אבל אני לא יודע באמת מה קרה. בוא נספר לכם סיפור. פעם אחת גרנו ליד מודיעין, וביום עצמאות הלכתי לקנות טופו, לעשות על האש, שזה דבר מאוד מביש כבר להיכנס לתוך סופרמרקט, היום זה כבר יותר נורמלי, להיכנס לתוך סופרמרקט ולצאת עם טופו ביום עצמאות. קניתי שתי חביות טופו, אשתי והילדים חיכו באוטו, חמישה ילדים ברוך השם, תוססים, מחכים שאני אחזור, אני מגיע לקופות, מסתכל, או קופה מהירה. מגיע לקופה המהירה, רואה עומד שם עדיין עם עגלה, קופה מהירה זה עד 10 מוצרים, נכון? 12 אפשר, 15, לא שמים לב. עומד בעיניים עם עגלה עמוסה, עשרות, אולי מאות מוצרים, אני לא יודע כמה היה שם. אני מסתכל, אני אומר, וואו, מה זה הדבר הזה? פעם יכול להיות שהייתי מתעצבן, הלו אדוני, סליחה, אתה לא בתור. הסתכלתי, אמרתי, יש פה משהו שאני לא מבין. יש פה איזה פריט מידע, יש פה איזה מידע שחסר לי. תחשבו כמו איזה דמות בספר, שחסר לה מידע. אוקיי. נעמדתי שם, ראיתי שגם עומדת מישהי מאחוריו, אמרתי, טוב, בואו נראה מה קורה פה. נעמדתי שם מאחוריה, הגיע איזה מישהו עצבני עם 12 בירות, אומר לו, תגיד, אתה לא רואה שפה זה תור של קופה מהירה? ואז הוא הסתכל עליו, והצביע מתחת לתור של הקופה מהירה, יש ציור של נכה. ואז הוא פונה אותו אחד עם העגלה הענקית, למי שעומד מאחוריו, ביני לבינו, ואומר לה, מה כל אחד שיגיע לפה, אני אתחיל לספר לו איך נפצעתי במלחמה, ולמה אני נכה, ומה קורה איתי? ואז כל כך שמחתי, שלא פעלתי אינסטינקטיבית, אלא עצרתי ואמרתי, בוא נראה מה קורה פה. אולי יש פה משהו שאני לא יודע, אולי יש פה משהו שאני לא מבין. בכל אירוע שקורה לנו בחיים, יש את הפרשנות שלנו ואת האירוע עצמו. על ידי כתיבה, על ידי תרגילים של כתיבה, אני יכול להתחיל להכניס את הכלים האלה של פרשנות מחודשת לתוך החיים שלי.